מיקי. אה. מיקי. How you doing? מיקי, מה אתה אוכל? אז יש שם תגיע חמרם, שם, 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 תגבלו. גולה פיין תמשי. תלו, שניים את הבא, אני ברדה, אני ברבונה. מה עוד? נו. ואז נכנס לומי, אמר, תראי, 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 זה לא עובד ככה, את צריכה להבין. קודם כל, איפה אני והשחורה שלך? מיקי, תבוא עם שחור, די כבר, מספיק. זה לא עובד ככה. תפסיק לאכול לי מהברי, מיקי, ותוריד את הכפתור. איזה כפתור? איזה כפתור? מה איזה כפתור? מיקי, אל תוריד לי את ה-4-6 באמצע האירוע. אתה לא יכול לעשות לי את זה, די כבר. הלו, שלומי, מה אתה מסתלבט עליי? זוכר את הקטע שעשו לו? תראי, תראי, גברתי, עצרתי את האוטו באמצע הכביש, ואת לא רשומה לי ביומן, די כבר. מה, את שגעת אותי? לא, שלומי, די, נו! גברתי, גברתי, כפיר, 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 גר שלום. שלב, עזוב את אבא עוקץ, די כבר. שלב, כפיר, בוא תיקח את שלב. תראה, תראה, מיקי, אנחנו עורכים בצורה מקצועית. יש לנו מערכת הליכה של אדיוס, אנחנו שורפים אנשים. ותראה, תראה, קודם כל אתה צריך להבין. דבר ראשון זה הוצאות והכנסות. קח את הצ'ק, מיקי, ותעזוב אותי, די כבר. תעשה לי את יאיר. מיקי! נו, תוריד ל-50, תוריד, מיקי, תוריד ל-50, תהיה בן אדם, תעשה מחיר. מיקי, תעשה מחיר. בוא נעשה דיל, מיקי, קח 4 אירועים, 1 חינם, מה אתה אומר? יאיר, תבין לאורך את הסכת, נעשה לך מה שווה. לא צריך, מה, למה, מה קרה? 10 אירועים? זה 10,000 שקל. לא חבל? מיקי! אז מי עורך לו? מי עורך לו? אני עורך הכל לבד. לא, מי עורך לו? הוא עורך הכל. הוא עורך הכל? הכל. 20 סרטים? לא חבל, זה הרבה כסף. מה, לא חבל? למה אני אתן? לא חבל? זה כסף, מיקי. בחורף אני יושב ב... הוא אומר לי ככה, בחורף אני יושב בבית, במקום זין את האישה, יושב עורך, מה יש? הבאתי מחשב, כולי מבסוט. ותעשה מחיר, מיקי, תהיה בן אדם, תעשה מחיר. תגיד לאריק שישים את זה בפייסבוק, את כל הקטע הזה. לא, מה, אתה גנוב. קאי. צריך, אתה יודע מה אנחנו צריכים לעשות? נו. אנחנו צריכים להביא את יאיר בחצי. הוא הביא עכשיו עובד דודי. מיקי, תראה, תראה. אין לו עד השעה הזאת, תשבוע לך, מיקי, חזקה. יאיר, כמה אתה רוצה עליה? מיקי, אתה רציני? הוא אומר לי, אתה רציני? אתה רציני? אני אומר לו, כן, רציני. תראה, תביא לי 21,000 שקל, אני אמכור לך אותה. זין, יא מניאק, יא חסם! נו, מיקי, באמת! יאיר, החזיר! יאיר, למה אתה חזיר? די, נו, מיקי! יאיר, כמה אתה אוכל? מה קורה איתך? יאיר הכיפה, תפסיק לאכול. לא, מיקי, באמת, לא אכלתי כל היום. נשבע לך, אני בדיאטה. ככה בטן, אני בדיאטה. סטיין, לא מפסיק לטחון, יעני. לא בשבילי, אח שלך מראה לי דומה לטורל. תגיד לאריק שעשים את זה בפייסבוק. אריק, תראה, אתה רואה את זה עכשיו, אתה צריך להבין שקודם כל תערוך את זה עם עניבה שחורה, תהיה עם שחור, ותפסיק, די כבר, מספיק. די כבר, מיקי, מספיק. שיגעת אותי, תוריד את המסטיק. תוריד את האוטו, צום, לא אוכלים, לא שותים, עושים רק קצת לוט.